אני בחור נקי כמעט 5 שנים, ברוך השם, חסד עליון. נזכרתי בימים של סוף הקרחנה, לפני שעליתי על דרך הניקיון, שהבנתי סוף סוף שאני בתחתית, ואני לא יכול לצאת ממנה לבד, ואני חייב לבקש עזרה, וקיבלתי החלטה ששינתה את החיים שלי. התקשרתי לאמא שלי ולאח שלי הגדול והתוודעתי בפניהם. שומעים? אם עד עכשיו עישנתי וויד, וויד כולם מעשנים, כדורים למיניהם, הרופא רשם, זה באישור, זה מותר, אלכוהול, כולם שותים, הפעם הסתבכתי עד מעל הראש, ואני תובע ואני לא יודע מה לעשות. הסתבכתי עם חומר שראיתי עד עכשיו רק בסרטים, סרטי פשע, קוקאין. וברגע שהכרזתי שאני תובע, השם שמע ושלח לי גלגל הצלה וגלגל את הדברים לכך שאני נקי היום, כמעט 5 שנים, ברוך השם. אני רוצה לדבר איתכם על הדבר הזה שנקרא לבקש עזרה. תורידו מהכבוד. אני מכיר אנשים שהם מכורים והם לא מוכנים להודות שיש בעיה, וברגע שאתה לא רוצה לעזור לעצמך, בלתי אפשרי לעזור לך. הבעיה שאתה לא לוקח רק את עצמך למטה לקרקעית הים, אתה לוקח את כל מי שמסביבך, גם את המשפחה שלך, את החברים שלך, את ההורים, את האחים. וקשה מאוד לראות אותם. כשאתה בתוך הרס עצמי, בריכוז עצמי נורא גבוה, קשה לך לצאת מתוך עצמך ולראות שאתה הורס את החיים לא רק של עצמך. אל תתביישו לבקש עזרה, ואני מבטיח לכם מניסיון שהשם שומע ומציל.